שבס דף בייס עמוד בייס, נתחיל בעמוד א' בשורה האחרונה. ראינו את המשנה שמבארת לגבי יצוא מרשוס לרשוס את כל המקרים שבהם חייבים, חלקם מדאורייסא, חלקם מדרבונון. כעת מתחילה הגמרא ומביאה את המשנה הראשונה במסכת שבועס, בה מובא רשימה של דברים שמצינו שם שניים שאין ארבע, לאחר מכן הגמרא תקשה מהמשנה כאן למשנה שם. ננוסום, שבועס שתיים שאין ארבע. המקרה הראשון שמביאה המשנה לגבי שבועות, מצינו בפרשס ויקרו, לגבי קורבן אוילה ויורד. הלשון אוילה ויורד זה לגבי אדם עשיר שחטא צריך להביא בהמות. אדם עני מקלים עליו שיביא תורים, ואם הוא עני יותר מביא מנחות. אז המקרה השלישי שהפסוק מביא זה שבוע הסביטוי. כתוב בפסוק, או נפש כי תשבע לבטא בשפתיים, להרע או להיטיב, לכל אשר יבטא בשפתיו ונעלם ממנו והוא ידע והשם. אדם נשבע לאכול דבר או לא לאכול דבר, והוא עבר על שבועתו, הוא צריך להביא קורבן אוילה ויורד. מהלשון לכל אשר יבטא בשפתיו, הגמרא דורשת עוד שני מקרים, שאדם נשבע על העבר ולא על העתיד, כגון אם הוא אומר, אכלתי דבר פלוני או לא אכלתי דבר פלוני, והוא נשבע לשקר, הוא צריך להביא קורבן אוילה ויורד. אז יש לנו שתיים שאין ארבע, שתיים שמבוארים בפסוק, שאין ארבע שביחד עם מה שדרשנו מהפסוק, אז יש לנו ארבע מקרים שבהם יהיו חייב על שבוע הסביטוי קורבן אוילה ויורד. ממשיכה המשנה, ידיעו יסתו שניים שאין ארבע. הפסוק שם בויקרו, המקרה השני שמובא שם, זה לגבי ידיעו יסתו. כתוב בפסוק, נפש אשר תיגע בנבלת חיית מאה, ונעלם ממנו והוא תמה והשם. הפסוק הבא כתוב, או כי יגע בתומת אדם, ונעלם ממנו והוא ידע והשם. ולא מבואר שם מה הבעיה של האדם הזה שנטמע. דורשת הגמרא, מדובר, הפסוק הראשון מדבר באדם שנכנס עם תומתו לבית המקדוש, והפסוק השני, אדם שנכנס עם תומתו, אכל עם תומתו קודשים. ועל זה כתוב שכיוון שהייתה לו ידיעה מראש שזה קודשים ושזה בית המקדוש, ונעלם ממנו, הוא שכח מזה, וכעת חזר ונודע לו שהוא עשה עבירה, יביא קורבן אוילה ויורד. אז זה אנחנו אומרים, זה השני מקרים שמבואר בפסוק. דורשים את המילה ונעלם, והגמרא מוציאה מזה ונעלם ונעלם שכתוב פעמיים, לרבות עוד שני מקרים. אם אדם לא שכח שהוא תמה, אלא אדם שכח שזה בית המקדוש, או אדם שכח שזה קודשים, הוא חשב שזה חולין. גם בכזה מקרה שנעלמה ממנו הידיעה שזה בית המקדוש, שזה קודשים, גם בכזה מקרה יביא קורבן אוילה וירד. יש לנו שתיים שמבוארים בפסוק, שאין ארבע שריבנו עוד שני מקרים, גם כן שהוא יהיה חייב על זה קורבן אוילה וירד. וממשיכה המשנה, מקרה שלישי, מרויס נגויים, לגבי צרת, כתוב בתחילת פרשס תזריעה, אדם כי יהיה באור בשרו, שאת או ספחת או בערת, ומבואר שם בפסוקים, וראהו הכהן ותימא אותו. זאת אומרת, ישנם גוונים של נגע שמתמים, נגע וצבע לבן הוא מתמה. אומר הפסוק, איזה לבן? שאת או בערת. שאת, הגמרא אומרת זה כמו שלג, בערת זה כמו צמר. אבל כתוב ספחת ביניהם, בין השאת לבערת, זה בא לומר שיש נספח לשניהם שגם הוא מתמה. הנספח של שאת זה כסיד האיכל, שהוא לבן קצת פחות, והנספח של בערת זה כקרום הביצה, זה החלק הלבן שבתוך הקליפה, שהוא גם כן, הגוון הזה גם כן, הוא מטמא. זה דורשים מהפסוק. אז יש לנו שתיים שמבוארים בפסוק, שאת ובערת, שהן ארבע יחד עם אשר ריבנו מהנספחים שלהם, יש פה ארבעה גוונים של לבן שמטמאים בצרת. והמשנה מסיימת, יציא יש השבוע שתיים שאין ארבע, גם לגבי הוצאה מרשות לרשות ישנם שתי מקרים שהם ארבעה מקרים, וזה בעצם מה שמשתייך למשנה שלנו. וכעת שואלת הגמרא, מה יש נאוכת דתני שניים שאין ארבע בפנים ושניים שאין ארבע בחוץ? ומה יש נאוסם דתני שתיים שאין ארבע ותולוי? כאן המשנה פרטה שיש שתיים שאין ארבע בפנים וגם בחוץ, ושם היא הביאה רק שתיים שאין ארבע. עונה הגמרא, אוכה די קרשה בסורקן, שני מסכת שבס, ובאים לבאר את המלוכה הזאת של יצוא מרשוס לרשוס, אז מעריכים בה ומביאים גם תני אובויס ותני טולדויס, גם את האבות שלהם וגם את התולדות שלהם. כפי שהזכרנו, המקור לכך, מגמור בדף צדיק וב עמוד בייס, מוישה רבינו שאמר לא להוציא מהמחנה של האנשים, ולהעביר למחנה לוויו, זאת אומרת לא להוציא מרשוס היוחיד ולרשוס הורבים, שמחנה לוויו היה בגדר רשוס הורבים, כי כולם היו באים לשאול שאלות את מוישה. אז היציאס, להוציא מרשות היחיד לרשות הרבים, זה האב, זה מה שמבואר בפסוק. וההכנסות, הגמרא דרשה, כי מה לי אוכל, מה לי אוסום, אם כל העניין הוא העברת רשות
מרשות לרשות, אז אין הבדל אם הוא מוציא או מכניס. אז זה נקרא תולדו, זה כבר משהו שתולדה שלמדנו מהמקרה שמבואר בפסוק. אז המשנה אצלנו בשבס העריכה והביאה גם את האבות וגם את התולדות, גם את ההוצאות וגם את ההכנסות. אבל המשנה שם ושבועה שהביאה את זה רק בדרך אגב, אוסום דלאבי קרשה בסו, אובויסטני, תוידס לא איתני. אז לא נכנסנו לבאר את המקרים של הכנסות, דיברנו רק על ההוצאות. אז אם כן יש לנו שתי הוצאות, הוצאה שאני עושה והוצאה שהבעל הבית עושה. שואלת הגמרא, אובויס מייניו, יציאויס. הרי מה זה אובויס? כמו שאמרנו, זה יציאות, שהוא מוציא מרשוס היוחיד לרשוס הרבים. ויציאויס, תרי אביון. אז מה זה שאין ארבע? יש לנו רק שתי מלאכות שאדם עושה, שזה נקרא או יצוא מרשוס היוחיד לרשוס הרבים, או על ידי אני, או על ידי הבעל הבית. מה זה שם שאין ארבע? וכי תאמה מעין לחיב ומעין לפטור, מה תאמר? שאין ארבע, הכוונה לעוד שני מלאכות שלא יצוא, שיהיה אסור מדי רבונון, כפי שאצלנו ביארנו במשנה. דיינו, אם עשו את זה על ידי שניים, אחד עשה את העקירה, אחד עשה את ההנחה. אבל לנוכנמי, זה לא מקרה שיהיה אסור מדאורייסה, ולא יהיה חייב על זה חטוס, אלא זה רק פוטור ואוסור. ועודו מדי מאורס נגויים קטוני. שואת הגמרא, הרי המשנה בשבועס, הביאה רשימה שלמה, אחד מהדברים שם זה מאורס נגויים. מה אוסום כולו לחיובה? הפוכנמי כולו לחיובה. בכל ארבעת הגוונים שהבאנו שמה, אם הוא ייכנס בתומתו לביס המקדוש, הוא יהיה חייב חטוס. זאת אומרת שזה תומה מדאורייסה. אז גם ארבעת המקרים שהבאנו על היצוי של שבס, לכאורה הכל זה צריך להיות מדאורייסה. רשי וטויסס כאן מבארים, למה אנחנו שואלים ממה הוא הסנגויים, שזה בעצם המקרה השלישי במשנה בשבועס, ולא מהמקרים הראשונים משבועס ביטוי, מדיע סתומה, אומר רשי וכן טויסס, כיוון שבמקרים האלה יש מחלוקות, יש מי שאומר שלא יהיו חייב חטוס בכל המקרים, זאת אומרת, לגבי שבועס ביטוי, יש מי שאומר שלעבר, נכון שריבנו את זה, אבל לא לעניין חטוס. ידיע סתומה, יש מה דומר שאומר, שכשהוא שכח את המקדוש, או שהוא שכח את הקודשים, אז לא יהיה חייב על זה חטוס. אבל במאורס נגויים לכולי עלמה, ודאי שיהיה חייב חטוס בכל ארבעת המקרים, ואם כן, שאת הגמרא, אתה לא יכול לומר שכוונת המשנה, שאין ארבע, זה הכוונה לרבות עוד שני מקרים שהוא רק מדי רבונות. אלא אומר רב פופה, אוכד אי קרשה בסור, אומר רב פופה תירוץ אחר. כאן, במשנה שלנו בשבס, שזה עיקר שבס ובאים לבאר את מלאכס היצואה, אסתני חיובה ופטורה. כתבנו גם את הדאורייסה וגם את הדרבונון. אז יחד היה לנו שתיים שאין ארבע בפנים, שתיים שאין ארבע בחוץ. אבל אוסום דלאב עיקר שבס הוא שם, שרק בדרך אגב זה הובא, אז חיובה תני ופטורה לא איתני. אז לא דיברנו על המקרים של דרבונון, הבאנו רק את המקרים של דאורייסה. אומרת הגמרא, חיובה מייניו, יציאויס. הרי אנחנו יודעים לגבי הוצאה מרשות היחיד לרשות הרבים, זה מקרה שהוא חייב מדאורייסה. יציאו הסתרת אביון, וכאן המשנה, הגמרא מבינה שיציאו זה כפשוטוי. זה לא העברה מרשות לרשות, כפי שביארנו במשנה, אלא הכוונה, הוצאה. הוצאה יש לנו רק שתי מקרים שבהם הוא יהיה חייב מדאורייסה. אז למה כתוב שם ארבע? אומרת הגמרא, שתיים דאו יצואה, שתיים דאו אכנוסה. הכוונה שאין ארבע, הכוונה שתיים או יצואה. שהוציא או אני או הבעל הבית, שאין ארבע, שזה הכנוסה, שהכניס או הבעל הבית או אני. שאלת הגמרא בו יציאויס קטוני, ואיך תסתדר עם הלשון של המשנה יציאויס? אומר רב אשי, תנה הכנוסה נמי יצואה קורא לו. התנה קורא גם להכנסות בשם יצואה. וכשכתוב יציאויס, הכוונה הוצאות מרשות לרשות, שזה כולל גם יציאות, גם שהוא מוציא את החפץ מרשות היחיד לרשות הרבים, וגם כשהוא מכניס מרשות הרבים לרשות היחיד, ממאי, ומוכיח רב אשי את דבריו, מלתנן מהמשנה לקמן שהביאה בדף ה-NG את כל המטס מלוכס, ושם המלאכה האחרונה זו יצואה מרשוס לרשוס, וכתוב המויצי מרשוס לרשוס, המויצי מרשוס לרשוס חיוב, מי לא יסכין את דקומה אל מרשות הרבים לרשות היחיד וכקורי לו יצואה. הרי המשנה שם באב מלוכה ודאי כללה גם יצואה וגם הכנוסה, ובכל אופן אנחנו קוראים לזה מויצי מרשוס לרשוס. אז רואים שמויצי זה הלשון של העברת חפץ מרשות לרשות. ותאי ממאי, למה באמת מויצי זה כולל גם הכנסה? כל עקירת חפץ ממקומו, תני או יצא קורי לו. אין אוכנמי, הלשון מויצי זה לא הכוונה מוציא מהבית לרשות הרבים, אלא זה מוציא מהמקום שהחפץ מונח, עוקר אותו מכאן ומניח אותו במקום אחר, אז הוא עקר את החפץ מהמקום שלו, הוא הוציא אותו מהרשות שהחפץ מונח בו,
והעביר אותו לרשות אחרת. אז הוא הדין, אם הוא הכניס מרשות הרבים לרשות היחיד, הוא הוציא את זה מהרשות הרבים שהחפץ היה מונח שם, והכניס אותה לרשות היוחיד, ולכן זה נכלל במילה מויצי. אומר רבינה, מדניס אינה מדייקה. לא צריך לרוץ למשנה בדף ה-NG בשביל להוכיח את מה שרבשי אמר. מתניס אינה מדייקי, גם המשנה שלנו מדויק ככה, דקטוני יציאויס. המשנה התחילה יציאויס השבוס, וכל מפרש אנחנו עושה לאלתר. המקרה הראשון שאנחנו מביאים, זה אני שמכניס חפץ מרשות הרבים לרשות היחיד, שמה מינו, שכשכתוב יציאויס, זה כולל הכנסות וזה כל עקירת חפץ מהמקום שבו הוא נמצא לרשות אחרת. רוב ואומר, רוב ומתרץ תרוץ אחר על שאלת הגמרא, הרי כתוב יציאויס, אז איך אתה אומר שהכוונה גם להכנוסס? רשויויס קטוני, כשכתוב יציאויס, זה הכוונה לרשויות. דהיינו, ישנם שתי רשויות, רשות היוחיד ורשות סורבים, שהם גורמים ארבעה חיובים. תויסס בשורה האחרונה כאן בעמוד מבאר איך יציאויס, משמע לשון של רשויות. ממילא, אומר רובה, רשויויס שבוס, שתיים. אז אם כן, לפי דברי רובה, המשנה ושבועס אומרת, שתיים שאין ארבע, הכוונה יש שתי רשויות, שהן גורמות ארבעה אפשרויות של חיוב דאורייסה, שתיים של אויצוי של אני ובעל הבית, ושתיים של הכנוסה של אני ובעל הבית. והמשנה שלנו, ואת המשנה שלנו נפרש לפי דברי רובה, יציאויס השבוס, שתיים. דיינו רשויות של שבס, ישנם שתי רשויות, רשות סיוחית ורשות סורבים, שהן ארבע, הן גורמות לארבעה מקרים שאסור להעביר בהם את החפץ. איזה ארבעה מקרים? לבפנים, לזה שעומד בפנים. שתיים, שהוא עושה עקירה, שהוא עושה אויצוי והכנוסה בשלמות. ושתיים, שהוא עושה רק חצי מהמלאכה. ושתיים, שאין ארבע בחוץ, הכוונה, שתי הרשויות האלו שדיברנו עליהם, הם גם גורמות ארבע לעומד בחוץ. ארבעה אפשרויות שבהם הוא יעבור על איסור. שתיים מתוכם בדאורייסה, אם אני אוציא או הכניס, ושתיים מתוכם מדרבונון, אם הוא עשה רק חצי מהמלאכה. אם כן, הבאנו את המשנה שמונה ארבעה מקומות שבהם כתוב שתיים שאין ארבע. המקרה האחרון זה לעניין שבס, שתיים שאין ארבע, יציאס השבס. הגמרא שאלה למה שם הובא רק שתיים שאין ארבע, וכאן יש שתיים שאין ארבע בפנים ושתיים שאין ארבע בחוץ. באה ואמינא, רצינו לומר שהמשנה בשבועס נקטה רק את האובויס, רק את היציאות, אבל אמרנו יש שתי יציאות על ידי אני או על ידי הבעל הבית, אבל אין לנו עוד מקרים של יציאות. מה נאמר? מקרה שהוא לא חייב מדאורייסה, רק אסרו מדרבונון. המשנה שם דיברה רק על דברים שחייבים מדאורייסה, כמו שמצינו לגבי מרויס נגויים, שהכל זה דאורייסה. לכן רב פופה בא ותירץ שהמשנה שם דיברה רק על מה שחייב מדאורייסה, דהיינו הוצאות והכנסות שעשה את זה בשלמות, או שתיים שעל ידי הבעל הבית עשה הוצאה או הכנסה, או על ידי העני הוצאה והכנסה. אבל לא הזכרנו שם את האלו שאסורים מדרבונון. המשנה כאן שנכנסה לפרט כן את הלכות שבס, את האב מלוכה שלא יצוי, אז היא פירטה עוד ארבעה מקרים שבהם יהיה אסור מדרבונון, כיוון שהמלאכה נעשית על ידי שניים, ולפי זה את המילה יציאויס, איך נסביר שזה מתפרש גם על הכנסות? רבשי ורבינה מפרשים שיציאויס זה מלשון הוצאת החפץ מהמקום שהוא מונח בה למקום אחר. וכל העברת רשות נחשבת כאן, גם הוצאה וגם הכנסה נכללת ביציאות. רבשי הוכיח את זה מהמשנה של אובס מלוכס בכלל גודל, ורבינה הוכיח את זה מהמשנה שלנו שכתבנו יציאויס ופירטנו, המקרה הראשון הוא מקרה שאני מכניס. רובה אמר שיציאויס מתפרש מלשון רשויות, והכוונה ישנם שתי רשויות, רשות סייחי ורשות סורבים, שהן גורמות ארבעה איסורים. המשנה שם הביאה ארבעה איסורים של דאורייסה, וכאן הבאנו שהן גורמות ארבעה איסורים לעומד בפנים, שתיים מדאורייסה שתיים מדרבונון, וארבעה איסורים לעומד בחוץ, שתיים מדאורייסה שתיים מדרבונון.